למעלה, שהוא מתחילת שעה שביעית ביום. וכל האוכל בזמן הזה לוקה מן התורה, שנאמר, לא תאכל עליו חמץ. כלומר, על קורבן הפסח. כך אמרו פי השמוע בפירוש דבר זה, לא תאכל חמץ משעה שראויה לשחיטת הפסח, שהוא בין הערביים והוא חצי היום. יש שלב מיוחד בתורה שלא לאכול חמץ בערב פסח, ביום 14 בניסן, לפני הפסח, מחצות היום והלאה. מאיפה למדת את זה? מה שכתוב, לא תאכל עליו חמץ. עליו, מה זה עליו? מי מדברים כאן? על קורבן פסח. לכן כתוב בתורה, לא תשחט על חמץ דם זבחי. לא תשחט על קורבן פסח בשעה שהחמץ קיים. ומתי הוא זמן שחיטה קורבן פסח? ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הערביים. מה זה בין הערביים? משעה שהחמה נותק לכיוון מערב, כלומר מאחר חצות היום, שהשמש בחצות היום חמה בראש כל אדם. מאחר חצות, חמה נוטה לכיוון מערב, זה נקרא שבוע בין הערביים. כלומר, מעט אחר חצות, זהו הזמן שהיה אפשר לשחוט את קורבן פסח. אף על פי שבדרך כלל היו מאחרים אותו קצת, או שוחטים אותו כל כך מוקדם, היו מקריבים קודם כל קורבן תמיד שבין הערביים, ואחר כך מקריבים קורבן פסח, כמו שכתוב שם במשנה, תמיד נשחט, יש זמן הזה ב8.5, ב9.5 שעות ביום, אבל הזמן שלו קשר כבר מחצות היום ואילך. זה שאומרת לך התורה, משעה שראוי לשחיטת קורבן פסח, לא משעה שאתה שוחט בפועל, אלא משעה שהיה ראוי לשחוט, לפי שאתה מאחר אותו קצת. אבל כבר היה אפשר, מי שרוצה היה לשחוט קורבן פסח, היה יכול, מאחר חצות היום ואילך כבר אפשר לשחוט קורבן פסח, לא תאכל עליו חמץ. ואסור לך אכילת חמץ. זאת אומרת שיש כאן איסור תורה, לאו מן התורה של, שלא לאכול חמץ בערב פסח. הרעב"ד חולק על הרמב"ם וסובר שאין כאן מצוות לא תעשה, אלא יש כאן מצוות עשה. ואת זה לומדים, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. ביום הראשון אומרת הגמרא, איזה ראשון זה? אם תאמר ראשון של פסח, יום טוב של פסח, ביום הזה תשבית שאור, ולא כבר כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא, כל השבעה לא יימצא. אם אתה מחכה קצת מיום הראשון ואחר כך משבית, יוצא שמעט מהשבעה ימים היה בו חמץ. אלא ודאי שהראשון הזה הוא הקודם. ביום הראשון, הכוונה ביום הקודם לפני פסח, בו ביום תשביתו חמץ. ומתי אני משבית? אך ביום הראשון. המילה אך תמיד בא לחלק. תחלק את היום לחצי. חצי הראשון מותר שיהיה לך חמץ. חצי השני אסור שיהיה לך חמץ. זוהי מצוות עשה מן התורה, שבו אנחנו למדים שאסור לאכול חמץ מאיסור עשה. יש כאן איסור שהוא מעשה. והרמב״ם יש בו איסור לא תעשה. ההבדל בין הרמב״ם לרעב"ד זה מלכות. מי שאכל חמץ בערב פסח אחרי חצות, לדעת הרמב״ם לוקה על זה. כיוון שיש פה לא תעשה. לדעת הרעב"ד לא לוקה, משום שאין לוקין על עשה. זהו הזמן שהחמץ נאסר בו מן התורה. אבל חכמים הוסיפו לאסור, ואסרו חכמים לאכול חמץ מתחילת שעה שישית, כדי שלא יגיע באיסור תורה. מתחילת שעה שישית יהיה החמץ אסור באכילה ובהניה כל שעה שישית בדברי סופרים, ושאר היום שביעית ומעלה מן התורה. שעה חמישית אין אוכלים בחמץ גזרה משום יום המעונן, שם יתעה בין חמישית לשישית, ולא עשו בהניה בשעה חמישית, לפיכך תולים בתרומה ולחם תודה וכיוצא בהם מחמץ שהוא קודש, לא אוכלים ולא שורפים עד שתגיע השעה השישית ושורפים הכל. פירוש הדבר ככה. חצי היום שעכשיו למדנו, חמץ אסור באכילה ובהנאה מן התורה. זה מחצות היום ולמעלה, החצי האחרון של היום. החצי הראשון של היום, מחלקים אותו באופן הזה. הארבע שעות הראשונות של היום, החמץ מותר בין באכילה ובין בהנאה. משעה, מסוף שעה רביעית, אחרי שעברו ארבע שעות מן היום, שעה חמישית, החמץ נאסר באכילה מדרבנן, אבל עדיין מותר בהנאה. אתה יכול למכור אותו לגוי, אתה יכול לתת אותו לבהמה, לעופות. אז השעות הן תמיד מתחלקות, מחלוקת יש לנו בפוסקים, השעות האלה, איך הן מתחשבנות? הן מתחשבנות מנצח חמה לשקיעת החמה, אתה סופר את השעות האלה. שבזמננו של השנה. או שאתה מחלק את השעות מעלות השחר לצאת הכוכבים. הרמב״ם סובר, ככה משמע מדבריו בפירוש המשניות, שמחלקים את השעות בתשובת פאר הדור שלו גם כן, הוא כותב שהשעות הולכות לפי עלות השמש. אז לפי הרמב״ם מדברים כאן על שעות של השמש. עלתה השמש שעה אחת, זה שעה, עוד שעה, עוד שעה. אבל המנהג להחמיר בערב פסח, למנות את השעות מעלות השחר, שזה עוד מוקדם לפני הנץ, שעה וחומש בשעות זמניות, כמו שכתב הרמב״ם עצמו בתחילת מסכת ברכות, פירושו למשניות שם,
שעלות השחר זה שעה בחומש מן השעות הזמניות לפני עלות השמש, אז מהזמן הזה מתחילים למנות את הארבע שעות. בערך בשעה 9 של זמננו? בערך בשעה 10, זה סוף זמן אכילת חמץ. בשעה אחר כך, בשעות של ערב פסח, אני אגיד לכם אותם בדיוק, נעשה את החשבון ונגיד, נאמר את השעות במדויק, אבל נבין קודם כל את הדין. הדין הוא שארבע שעות הראשונות מן היום מותר לאכול חמץ. השעה החמישית, החמץ נאסר כבר באכילה, זה רק מדרבנן, והוא מותר בהנאה עדיין. השעה השישית, החמץ כבר אסור בהנאה מדרבנן, עד חצות. ומחצות היום והלאה, החמץ נאסר בין באכילה ובין בהנאה מן התורה. זה היום של ערב פסח. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.